כן. אוקיי. מה את מרגישה? את מרגישה רע באותו רגע. אם מישהו מרביץ לך, מה אתה מרגיש? מה אתה מרגיש? כואב. אז מרגישה גם כן כואב. אוקיי. אני, הנקודה היא פשוטה. אם המטרה שלה, אם באותו, אם המחשבה עצמה משרתת לה את המקום של להרגיש רע, אוקיי? יכול להיות שעושה לה טוב להרגיש רע. אתה טוען שהיא רוצה להרגיש רע? לא, אני אומר שאם זה השורש, אם, תראה, בדרך כלל, בדרך כלל, אם בן אדם אני אגיד לו, אוקיי, אני... לא בדרך כלל, תקשיב, אתה עכשיו סיימת את מה שסיימת, תפעיל את כל הקסמים. אני מנסה להסביר. נגיד בן אדם מהשם... שבנת? כל הקסמים תפעיל אותם, הלאה, כל השיטות. בן אדם מנסה להשן. אז אם אני מגיע... לא, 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 הוא לא ניסה להשן. הבחורה יש לה עכשיו OCD, תסביר איך היא נפטרת לזה. היא לא... אני לא חושב שהיא תענה לי... הכל... אז מה אתה עושה? עכשיו היא באה לך לטיפול, מה אתה עושה? בכל דרך אפשרית, להוציא... לא, בכל דרך אפשרית מה שלמדת שם. כן, לא, בכל דרך שהיא אפשרית. אני יכול לנסות ולחשוב... קודם כל, אני יכול להגיד לה, תראי האמת, שמחשבות כאלה, את לא לבד. גם לי היו פעם מחשבות, ולהוא, תן לה הרגשה שהיא לא לבד. זה לא עוזר לה, איפה היא הבינה ומאז... לא, רגע, תעצור לך, הבנתי, תודה, אבל זה לא עוזר לי. אוקיי, אז הרי צריך להבין שכל המחשבות האלה... זה לא צריך להבין, אתה צריך להסביר לה את זה. כן. אתה הבנת את ההבדל? זה לא היא צריכה להבין, אתה צריך להסביר. אני מסביר על ידי שאני חוקר אותה. תחקור אותה. שואל אותה, אוקיי, אז מה קורה אז? מה קורה? מה מרגישה ככה קורה רע? ושרע לך, מה אז קורה? אם היא נעצרת ברעי... רוצה להתאבד, רוצה לקפוץ מהגג. למה אתה גופת את זה? לא, מה? את רוצה לקפוץ מהגג? כן. אוקיי. רוצה ללכת לרצוח את הילדה שלה. אז מה להגיד לה? למה את עושה את זה? לא. אל תפריע. נו. אתה תגיד, לכי, תרצחי אותה ונסגור את הסיפור. מה עוצר? ותרצחי אחר כך את עצמך ולא יחד המושבות עוד. לא, אוקיי. די, חברים. לא, היא אומרת לי, אני רוצה לקפוץ מהגג. ואני אומר לה, אוקיי, ושתקפצי מהגג, מה אז יקרה? אז אתה ממליץ לי לקפוץ מהגג? לא, אני אומר לה, שתקפצי מהגג, מה אז יקרה? לא יודעת, מפחדת מהמוות. צריך להגיע. לא יודעת, ימות. צריך להגיע איתה לשורש. הנה, עכשיו תגיע לשורש, נו. אבל אני לא חושב שהיא תוכל, היא תענה לי תשובה כזאת. הנה, עונה לך. תהיה תשובה. לא יכול היא תגיד לי, היא תגיד לי באותו רגע שאני חושבת ככה, אני מרגישה שאני רעה, מרשעת. זה מה שהיא תגיד לי, כי זה מה שמפריע לה. היא מרגישה שהיא רעה ומרשעת. היא מרגישה, אוקיי, ושאת מרגישה שאת רעה ואת מרשעת. כן. אוקיי, מה זה נותן לך? מה... כלום, רק סבל. עוד זה, אוקיי, סבל. עכשיו, אם אני מגיע איתה למקום... אם, איך אתה מגיע איתה למקום? על ידי שאלות כאלה. אז הנה, תעשה מה השאלות. הנה, אוקיי. אז את מרגישה שרע לך, ואת סובלת. מרגישה שאני אמא רעה ואמא לא טובה. אוקיי. שאת משוגעת. אין פתרון. שאת משוגעת. אוקיי, עכשיו. ושאת מרגישה שאת משוגעת. כן. אוקיי? מה יוצא לך מזה? שום דבר טוב, רק סבל. מה קורה אז שאת משוגעת? סובלת. שאת סובלת, מה קורה אז? אתה רוצה לדעת מה קורה? טוב לך. מה פתאום? אז אין... הנקודה... אתה אומר, אם אני צריך לשכנע אותה שטוב לה, אז פתרנו את הבעיה. אני לא רוצה לשכנע שטוב לה. אני רוצה להפ... שהיא תבין שגם טוב לה. אני רוצה לשאוב ממנה את הכוונה החיובית שנמצאת בתוך המחשבה. אני שמח, זה מה שאתה רוצה. עכשיו תסביר לי איך אתה שולף את זה. אז יש כל מיני דרכים. אז תסביר, עכשיו את הדרכים. אז יכול להיות שזה מיושב על הרבה דברים אחרים. נכון, איך אתה שולף את הדרכים? הכל נכון, יכול להיות שהיא חושבת את זה כי היא רוצה בכלל להתנקם בסבתא שלה שאמרה לה לא מגיע לך של החילדים. אני צריך לדעת איזו היסטוריה מסוימת מלמעלה. אז עכשיו אתה תחקור אותה לסבתא שלה. אני אגיד לך גם למה, אבל אני חושב ככה, כי גם כשאתה אמרת מקודם שלקחת את הבעיה אליך ולפתור אותה ולהעביר את הפתרון, זה נכון אם המפה הפנימית שלך ושלה הן זהות לחלוטין, אבל אם המפות הפנימיות הן לא זהות לחלוטין, אם ההיסטוריה שלה היא שונה משלך, אז אתה תפתור את זה על סמך הראיית עולם שלך. אתה צודק, ולכן מה שהצעתי לא עובד. עכשיו בוא תגיד מה שלך. אני איתך, יהיה לי קשה לעשות את זה. לא, לא נכון, זה לא נכון. אתה עכשיו יש לך ביד ארגז כלים, תביא את כל הכלי העבודה. אוקיי. למה? למה שזה לא יעבוד? יש שיטה, בוא נקבע לי היא עובדת. היה אחד שסיים קורס בשחמט. קיבל מאסטר בשחמט, תעודה מאסטר בשחמט, ואז אמרו לו, טוב, עכשיו בוא נראה אותך משחק עם מישהו שמבין בשחמט. לא צריך לנצח, אתה אומר לו, תקשיב, עליה אותך אני לא יכול לנצח, אני יכול לנצח רק ילדים שזה. בשביל מה לך ללמוד קורס? מה עשינו בזה? שאת אוהבת את הילדה.
שאני אוהבת אותה? את אוהבת את הילדה? הכי בעולם. אוקיי. ו... כן. אוקיי, ופתאום באות לך מחשבות שאת לא רוצה אותה. נכון. אם היא... אם היא... אוקיי, אני אלך לכיוון אחר. מה אתה אומר לה? אוקיי, אם היא תקועה ברע, רע, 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 נהיה לי רע, נהיה לי רע, נהיה לי רע, נהיה לי רע. אז כנראה שהיא רוצה... צריך להסביר את זה לה, לא לי. אוקיי. לה, זה לא הרצאה תיאורטית, עכשיו צריך לטפל לבחורה. תראה, בתיאוריות אפשר להסביר מלא תיאוריות, עכשיו יש לו בחורה, צריך לעזור לה. אתה יכול להגיד לה, תראי, אם היית מבינה ש, ולפי תיאוריות זה וזה, אין תיאוריות, היא עכשיו צריך לעזור לה, מה היא עושה עם המחשבה הזאת בראש. אוקיי. ועולה לך מחשבה שתוצאה להיפטר עם הילדה. נכון. והמחשבה הזו היא לא טובה. מאוד. למה את חושבת שהיא לא טובה? אתה חושב שזה טוב לפגוע בילדים שלך? אתה, אני מנהל את השאלות. אני אגיד לך, זה מה שאינסטינקטיבית יגידו לך. מה, אתה חושב שזה טוב לפגוע בילדים שלך? אני לא חושב, מה את חושבת? כי הילדה שלי ואני צריכה לשמור עליה. ואני צריכה לוודא שלא יהיה לה רע, וזה לא בסדר אם אני אפגע בה. אוקיי. אז יכול להיות שב... אז בעצם את אוהבת את הילדה. כן. ואת רוצה לשמור עליה. אז מה הבעיה? שאני לא תמיד חושבת את זה, לפעמים חושבת דברים אחרים. את לא תמיד חושבת על זה, אז מה קורה? זה שרע מאוד. זה שלך רע? אותך לא מפחיד לחשוב שאתה רוצה לפגוע מישהו שאתה אוהב? מה אתה אומר לה? אתה אומר לה, לא יודע לך איתה עשי קורס? אולי זה יעזור לך? לא, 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 זה... לא? שנייה. אבל מה עכשיו, מה עשינו? מה למדת עד עכשיו? אני שם אחרת. לא פה. אם הוא אגיד לך משהו, עד פה אין בעיה. אני מנסה לא להגיד מה שלמדתי. ברור. אוקיי, רגע. הוא אתמול... חבר טלפוני? אתה רוצה חבר טלפוני? חבר טלפוני, כן. לא, לא, אבל אתה לא הבנת את הפרציפ. הוא סיים לאחרונה קורס מאסטר במשהו, בסדר? מאסטר ב-NLP. מאסטר ב-NLP. מה הקשר בין זה לטפל? למה? כל הקורס הוא למד לטפל בזה. לטפל? במצבים כאלה. כל מיני זה, לא... אתה יודע, גם במצבים כאלה? פציינט בעייתי. כמה זמן קורס? פציינט בעייתי, אתה מתכוון להגיד שהשיטה לא עובדת. אני... כמו המשקולת בעייתי. אתה יודע, אני לא הסנגור של השיטה. למה לא, אדוני? סליחה, תפעיל את הטריקים, תעשה מה שאתה רוצה. הוא צריך לבנות אגנים, הוא צריך לבנות דברים. זה נכון, תראה. אתה מנסה שאני אסנגר על השיטה, אני יכול לפתור את הבעיה הזו בדרך אחרת. תפתור. אני אסתור לו את הבעיה בדרך אחרת, לא בהכרח. לא לפי השיטה? לא. אז תגיד שהשיטה לא עובדת. נכון, אמרתי לך, לא שהיא לא עובדת, היא עובדת באופן יחסי על חלק מהמקרים. אין שיטה שעובדת בכולם. כל שיטה עובדת באופן יחסי על חלק מהמקרים. נגיד שיטת הקופים, אתה מכיר? אם יש לך בעיה, לך תראה קופים, אוכלים בננות וזה יעזור לך. לפעמים זה עובד. אני יכול להגיד לה, אני יכול להגיד. אתה יודעת שלפעמים זה עובד? יש שיטה כזאת. אז בשביל מה ללכת ללמוד זה כל כך הרבה, בסוף זה לא תמיד עובד? תגיד לה, למה המחשבה הזו מפחידה אותך? יכול להיות שהיא זוהת? בשורה התחתונה, בלה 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 בלה. בשורה התחתונה, אמרת לך, יש לי מחשבה, לא מבינה לה מי מופיעה, תעזור לי להיפטר ממנה. מה אתה אומר? איך נפטרים ממנה? תשובה, באמצעות? פשוט, את חולת נפש, תמידי לשלוט עם זה. לא. ואז היא תראי לך נכון, והיא תדקור אותך, אמרת לך, עכשיו למדת לחיות עם זה. חולת נפש. אמרת לה, תלמדי לי חולים לעשות חולת נפש. אמרת מה באמת, אני יכול לתת דרור למחלת נפש שלי. אני הייתי בא ואומר לככה. הנה, אמרתי לך, אתה מי שתבין. לא, פשוט. אין מה לעשות, יש לכל בן אדם יש מחשבות. תעצור, אם אתה תעצור. השאלה לא הייתה מה תגיד למישהי ששואלת אותך את זה. השאלה הייתה מה תגיד למישהי ששואלת אותך את זה ואתה מתיימר לעזור לה. מה, תגיד, הלכי לעזאזל. לא, אבל יכול להיות... לעזור לה? לא, בהנחה שאתה מתיימר שאתה יכול לעזור לה. אליעד, יכול להיות שהמחשבה הזו... לעזור לה? ברור, אתה לא צריך לעזור לה, אתה יכול להגיד, קחי אקדח, תראי בעצמך. יכול להיות שהמחשבה הזו הגיעה לה, זה לא פעם הראשונה שהמחשבה הזו נמצאת שם, יכול להיות שהמחשבה הזאת היא בעבר שלה גם. נכון, גם בעבר זה היה גרוע, רק עכשיו זה התפרץ, היא באה לטיפול. אוקיי, ואז אני צריך לקחת אותה אחורה. הנה, היא חזרה אחורה, עכשיו אנחנו באחורה. לא, לפתור, לקחת אותה אחורה בזמן. חזרנו אחורה בזמן, ואז אני מגיע שזה קונפליקט שהיה במשפחה, שמשם זה קפץ. נכון, משם זה קפץ. ולפתור לה את זה בצורה שונה. איך אפשר לפתור את זה? אפשר, יש תהליכים. אין, תעשה עכשיו, תעשה
תהליך ארוך, זה הרבה תשעור. מה התהליך? תתשאל עכשיו, נכון, זה מהזמן שאימא שלה פגעה בה, היא רצתה לנקום באימא שלה, עכשיו היא רוצה לנקום בילדה, נכון? איך פתרנו את זה? צלע, דמיון מודרך. שמה? לחלק הזה. איזה חלק? מה לדמיין? לחלק הזה שרוצה להיפטר מהילדה. נו, מה היא צריכה לדמיין? החלק הזה שרוצה להיפטר מהילדה. כן. הרי מצד ההבנה, מצד המציאות, החלק הזה משרת משהו. לא נכון. הוא משרת את זה שרע לה. נכון. הוא משרת את הפסיכיאטר. אז אם הוא משרת את זה, אם הוא משרת את זה שרע לה, אם הוא משרת את זה שרע לה, כנראה זה לא רע לה. כחת זה היה לה טוב. אם רע לה מזה... אם מישהו מרביץ לך, זה משרת את הכאב. אם הכאב רע לך רע, לא כואב לך. אם היא רוצה שיהיה לה, היא לא רוצה שיהיה לה רע. זה הגיוני? הגיוני. היא לא רוצה שיהיה לה רע. למרות שזה משרת את הרע. עדיין היא לא רוצה את הרע. אני אומר שהיא לא משרת את הרע. אני אומר שמספיק שואל, אני אגיע לאיזה כוונה שיושבת מחוץ למשרה הזאת. אין לה כוונה, אמרת לך, לא יודעת. אין שום כוונה, לא יודעת. שקר מוחלט, לא יודעת. מה עושה? היא יכולה להגיד לי בדרך כלל שאני חושבת ככה, מה קורה? אז צריכה להגיד לי, אני שונאת את עצמי, תגיד את האמת. אני שונאת את עצמי, ושאת שונאת את עצמך, מה אז קורה? רע עוד יותר רע, מה אתה רוצה לשאול אותה? מה את חושבת שאפשר לעשות? ואז... כמה שהיא עשתה, היא באה לטיפול, יש הרבה אפשר לעשות. אני מפגיש אותה, אני צריך להפגיש אותה, הכוונה חיובית. אני יודע שאתה צריך להפגיש אותה, אני יודע, אני יודע, רק השאלה היא איך אתה מפגיש אותה, זו שאלה ראשונה. אז בוא נזרום איתך, בוא נניח שיש כוונה חיובית, בסדר? הלאה, הגענו לזה שיש בזה כוונה חיובית. מה הלאה? בוא נזרום איתך, נגיד שהגענו, קודם כל השאלה לא מה אתה צריך, אלא איך אתה עושה את זה. אני צריך בסך הכל להוזיז את הבניין שמאלה. יפה, איך אתה עושה את זה, בבקשה. אוקיי, עכשיו בוא נניח, נגיד שגרמת לה להבין שיש מחשבה שזה משרת לה משהו טוב, זה משרת לה? מה אתה רוצה להגיד שישרת לה? הרצון להיות חופשי. אוקיי, זה משרת לה את הרצון להיות חופשי. כן, בלי ילדים. משרת לה את הרצון חופשי בלי ילדים. הלאה. איך היא נפטרת מזה? אוקיי. עכשיו, צריך לעשות את ה... יש לה קונפליקט. כן. עכשיו, יש כמה דרכים. אז מה הדרכים? דרך אחת זה להכניס על דמיון מודרך, את עצמי, ותחשבי על שלוש התנהגויות חדשות שאת יכולה היום. שיעזרו לך את התחושה של החופש. חשבתי על זה, ללכת לעשות את זה, את זה ואת זה, ועדיין אני רוצה להיפטר מהילדה. למה? אני גם יש בזה היגיון. כי הילדה זה המחויבות הכי גדולה שלה, ולכן השיא החופש זה בלהיפטר מהילדה. רוצה? שאלות לי. נו, מה עושים? מה הפתרון? זה לא הגיע לפרק. לא, זה לא שלא הגיע לפרק. מה התשובה? אין לי מספיק אינפורמציה פה. הנה, אני אתן לך את כל האינפורמציה. מה אתה רוצה לשאול את אחד האינפורמציה? מה אתה רוצה? שלושה דברים שיגרמו לה להרגיש חופשייה. אחד, להתפטר. שתיים, להתגרש. שלוש, לקנות בית. אין בה, קנתה את הבית, זה עכשיו להתפטר. הלאה, מה הלאה? אם זה מה... ועדיין היא רוצה להיפטר מהילדה, כי יש בזה חופש שאין לה במשהו אחר. מה לעשות? זה יש לה קונפליקט. נכון, באמת? היא יודעת שיש לה קונפליקט. יש לה קונפליקט, שמצד אחד... אנחנו יודעים את זה, דרך אגב, היא אפילו בשביל זה היא באה אליך. אז אני עושה לה תהליך בצורה של דמיון מודרך. מה התהליך? תסביר את התהליך. אינטגרציה בין חלקים. איך עושים את זה? איך עושים את זה? תעצום את העיניים. נו. עצום. אם אתה תעצום גם אני אעצום, תעצום או אתה כאן. אני לא יודע. אז זה אני. אני רוצה שתחשוב על החלק הזה בך, שרוצה חופש. כן. חושב עליו מאוד. איך הוא נראה? עצום אותך נראה. איך הוא נראה? הוא נראה בצורה של רצון לפגוע בילדה. זה החלק שנראה חופש. כן. היא מפחדת, הוא לא נראה ככה. מה? היא מפחדת מהמחשבה הזאת. אוקיי, הוא נראה כמו שטן. הלאה. מפלצת. זה הרצון לראות חופש? לא, הרצון לראות... נראה כמו גן עדן. ישנה. מה בא לך שתגיד לי, תגיד, אנחנו זורמים. מה בא לך שתגיד? שזה נראה כמו גן עדן, פרפרים, זה הכל אחלה. טוב, אי אפשר, אי אפשר. למה? אי אפשר לטפל, אי אפשר. למה? נגיד לה אין הבדל בין זה לזה. למה? למה? תמשיך, נו, תמשיך עם השיטה. זה נראה לה כמו מקום של פרפרים ולא יודע מה. אוקיי, נראה כמו מקום של פרפרים. אוקיי, עכשיו תחשבי על החלק השני. תחשבי על החלק שבו את אוהבת הילדה שלך.
את רוצה להיות... גם נראה כמו פרפרים, הלאה. ומשהו אחר. כמו שמש וכוכלים. זה תהליכים, זה תהליך שבלון שעושים. נכון, נו, ואז? תעצמי את העיניים. ותחברי את שתי ידיים. חיברה. ואת תנסי עכשיו להבין, החלק שבך שרוצה חופש. נכון. יכול להבין את החלק שבך ש... יכול להבין. שרוצה להיפטר מהילדה. יכול להבין. אוקיי. את עושה אינטגרציה, זה תהליכים. יכול להבין, אבל עדיין לא מוכנה לקבל את זה, שבשורה התחתונה רוצה חופש כדי לפגוע בילדה, לא מוכנה לקבל את זה. מה לעשות? אז אל תקבלי את זה. אבל עדיין זה מופיע המחשבה הזאת, מה לעשות? קופצת משום מקום? משום מקום. לא תאמין. ראית איזה בעיה? אפשר פה? יושב על איזה טראומה, יושב על משהו. לא יושב על שום טראומה, יושב על טראומה, נכון? וזה לא יושב על טראומה. אתה צריך לגלות את הטראומה. אין, גילינו בטראומה, טראומה מגיל 3, הלאה. גילינו, גיל 3. אחר כך נעבור לגילו הקודם. הרי, תראה. גילינו, זה מגיל 3, הלאה. השיחה שלנו סגורה מראש. זה הרי ידוע שאיפה שאני לא אלך, זה ייעצר. יש לך לקוח עוין. כן, לא, לא. מטופל בעייתי. אני יכול לפתור את הבעיה. מטופל, אני האמת שולח אותה. לא, אבל שהיא גם תהיה מרוצה בסוף. בטח. שתהיה מרוצה. מה הבעיה? אל תקרא בפציינטי. מה הבעיה? מחשבה טורדנית. מצוין. מה את חושבת כאילו שאפשר לעשות? לא יודעת, צריך לשאול אותך. את לא יודעת? לא. לא חושבת שום דבר שאפשר לעשות? חוץ מלשאול אותך, לא חושבת שום פתרון אחר. את חושבת שאני יכול לתת לך פתרון? לא יודעת, שואלת אותך. את חושבת שיש פתרון? לא יודעת, שואלת אותך. מה כן? את יודעת או לא יודעת? לא יודעת. את לא יודעת? לא. זה בעיה, את צריכה לדעת. אני יודעת שזה באתי לשאול אותך. אם יש פתרון, אין פתרון? אני לא יודעת, זה מה שאני שואלת. מה את חושבת? לא יודעת. את לא יודעת? לא. איך את יודעת שיש בעיה? זה מה שאני מרגישה. את חושבת שאפשר להתפטר בזה? לא יודעת. מרגישה שאפשר? באתי לשאול. לא באתי לך, אם היא יודעת למה, אם הייתי בטוחה שאין פתרון, לא הייתי שואלת. אם הייתי בטוחה שיש גם, לא הייתי שואלת. מה שאלתי? אז כמה אני עוזר לך? יש אפשרות שיש פתרון ויש אפשרות שאין פתרון. זה גם ידעתי קודם. איזה אפשרות את בוחרת? מעדיפה שיש פתרון. יש פתרון. ברור. איזה פתרון את חושבת שיכולה לעזור? לא יודעת. תפני אלת המתחת. לא יודעת. אבל את יודעת שיש פתרון. לא יודעת, חושבת, מקווה ש... את חושבת? יש לך תקווה, חלומות, שיש פתרון או שאין פתרון? שיש. מה את חושבת שאפשר לעשות? לא יודעת. ואם אני אגיד לך משהו שאפשר לעשות, תעשי אותו? תלוי מה, אם אולי יותר גרוע במחשבה. נו, תצחק לי, הלאה. אם יש את הפוז, אין את הפוז. הלאה. הפתרון. תחי, מה שיש. מדהים. תודה רבה, סלמת, הלאה. לא, אבל מה שמפתיע... אתה לקוח אוהב אתה. כן. איזה לקוח אוהב? זה העניין. כשאני אפגיש אותך עם מי שנפגש איתי, תראה שזה כולם ככה בסוף. אבל מה שמפריע... מה זה לקוח אוהב? מה היא חייבת להגיד לך, נכון, תודה רבה, אני לא אחשב יותר? מה זה? הבאדם בא, הבאדם בא. מה אתה רוצה? לא, אבל המחשבה... אין תרופה, אין סיכוי. מה, יש לך כאילו מחשבות כאילו להתאבד? תגיד לה, לכי לאליעד וזהו. לא, השאלה מה? מה כאילו המחשבות? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אוקיי. מה שמפריע לה, מה שמפריע לה, זו המחשבה עצמה מפריעה לה. תגיד לה, המחשבות הן לא ממך. גלה לה את האמת, המחשבות הן לא ממך. אם היא תגיד לך, זה בסדר לרצוח? אז אני ארצח מישהו כי זה לא ממני? לא, זה לא בסדר, אבל המחשבה. הרי מה מפריע לה? המחשבה שהיא נכנסה בה. מעשים זה נובע ממחשבות? לא, אבל היא לא עושה. אבל היא הולכת לעשות בקרוב. היא לא עושה בקרוב. היא מרגישה שהיא ממש הולכה לפגוע בעדה, והיא חוזרה אחורה. שהמחשבה נמצאת. אמרתי לך, אתה אל תגיד לה מה מפריע לה, היא אומרת לך מה מפריע לה. אז הנה, עכשיו אני מסביר לך מפריע לה. היא מרגישה שהיא הולכת לפגוע בעדה שלה. ממש, הולכת לפגוע בה, ואז היא עוצרת את עצמה ברגע האחרון. הולכת לקפוץ ועוצרת את עצמה. מה להגיד לה? טוב, זה רק המחשבה. כי אומרת לך, אני מרגישה שאני... וואת הילדה, אני לא יודעת אם להרוג אותה או לא באותו רגע. ככה זה קרה לי שלוש... בוא נעשה הפוך. מה אתה עושה? עכשיו הפציינט קוריאן לו, הביאו גם את הפה. כן, זה מה שאמרתי. כן. אתה תהיה אוריין. בוא נעשה הפוך, בוא נעשה הפוך. מה? פרזנטציה. תשמע, אני יודעת מה אתה יכול להגיד על לא יודעת. את רוצה לדעת? בוא נבדוק, יש משהו שאת כן יודעת? בוא נראה מה את כן יודעת, יש משהו שאת יודעת? אומרת, לא יודעת כלום, אז אין שאלה, נכון? לא, אני כן יודעת, אוקיי, מה את יודעת? אני יודעת שככה וככה וככה, אני יודעת שככה וככה וככה, אוקיי. זה את יודעת בוודאות? אם כן, אז זה את יודעת בוודאות? אז לא יכול להיות שאת יודעת את השני בוודאות, נכון? יש לך באחד מספק. אז בוא נראה. אתה יודע,
לא, בוא נעשה, בוא נעשה. זה בנוי אצלו, מה האמת, את יודעת את זה? יפה, את יודעת את זה ב-100%. לפעמים יודעת את זה ב-100%, לא יכול שאת יודעת את זה, נכון? אם את תגיד לי לא, אני יודעת את זה ב-100% וגם את ההפך. טוב, את מחוץ לשכל, אני לא יכול לעזור לך. אם מחוץ לשכל האנושי, אין מה לעזור. כמובן שגם זה יגיד לי, אוקיי, וזה הגיוני לך שאפשר לדעת שני דברים הפוכים, כן, אז תחשבי שאת חושבת את זה ולא חושבת את זה, פנענו את הבעיה, זה הכל. אם היא מתרגעת על המצב כזה, או למשל אני שאומרת, שאתה חושב שיש פתרון, היא אומרת, אין פתרון. את בטוחה ב-100% שאין? כן, בטוחה. אוקיי, אז בוא, לא, אין בעיה, אין בעיה. ואת עדיין, ואת מרגישה רע מהמחשבה? כן. את מרגישה רע, למה את מרגישה רע? כי אני רוצה לא לחשוב אותה. את מסוגלת לדמיין שאת רוצה, שאת לא חושבת אותה? כן, אני מדמיינת שאני לא חושבת את זה. אוקיי, תתארי לי, מה את מדמיינת? אם היא באמת בטוחה ב-100% שאין פתרון, היא לא יכולה לדמיין שהיא לא חושבת את זה. ובדיוק, שהיא לא מצליחה לדמיין. אז איך את רוצה משהו שלא בכלל, בכלל, תגיד, לא, אני לא יכול לדמיין את זה ברור, יכול לדמיין את זה חלקית. אז חלקית, זאת אומרת שאת חושבת שטיפה זה אפשרי. אז תסביר לי איך את חושבת אפשרי. אם זה לא אפשרי בכלל, את תפסיקי לדמיין את זה ואז לא יהיה לך. אבל אני חושבת שאני רוצה את הילדה גם חיה וגם מתה. חצי חצי. ככה את רוצה. אני בא בבוקר, אני רוצה אותה מתה, פתאום אחרי זה אני מפחדת מהמחשבה הזאת. אז מה השאלה, מה את רוצה? אני מפחדת שיקרה, שאני אעשה לה משהו. אוקיי, אז מה השאלה, מה אתה רוצה שיקרה? לא, אתה רוצה לא לחשוב את זה? כן. אוקיי, אתה חושב שיש במחשבה הזאת משהו טוב? לא. אוקיי. אתה חושב שיש בה משהו של אמת? לא. באופן מוחלט, רק שקר, רק רע, רק שקר? אני לא מבינה במוחלטים, אני יודעת, אני קמה בבוקר עם סעיף. אוקיי. המחשבה הזאת שאומרת ללכת לפגוע בילדה היא מחשבה של אמת או של שקר? המחשבה... המחשבה הגיונית או לא הגיונית? אין היגיון, זו מחשבה של טירוף באותו רגע. רק חוסר היגיון? אולי. אין בזה אפילו טיפה היגיון? לא. אפילו לא טיפה? לא. אפילו לא טיפונת? לא. יפה. יש בחיים שלך עוד מחשבות לא הגיוניות, או שזה היחידה? המחשבה היחידה. עברנו את המסלול הזה קודם. היחידה, באמת, אתה רוצה להגיד לי שמישהו יגיד, כן, אין לי שום מחשבה לא הגיונית, רק זאתי? כן. אוקיי. אתה חושב שיש פתרון? עכשיו נלך לרובריקה של יש פתרון, אין פתרון. אם אתה אומר, עשיתי את המקסימום והכל, ועדיין נתקעתי עם הבעיה, אז בוא נראה אם יש פתרון או לא. אין פתרון, שאני אקפוץ מהבניין, או שאני ארוג את הילדה, או שלא יודעת מה שיהיה. אם כבר היית קופצת מהבניין, לא הייתה שאלה, נכון? יפה. אם כבר היית הורגת את הילדה, גם לא הייתה שאלה, נכון? יפה. עכשיו אנחנו נמצאים בלפני, נכון? יפה. עכשיו יש משהו שמציק לך. את חושבת שאפשר לשנות את זה? לא יודעת. אז הנה, עכשיו לך מסוג. יש משהו שאת כן יודעת? לא יודעת באופן מוחלט, את רוצה לדעת? מה אתה יודעת? בא לך לדעת? אם היית יכולה לדעת, היית מוכנה לדעת? כן. בעיקר שמונה דופק, 300 שקל שם. לב שהפולגון תהילה. אתה הבנת, אדוני? ואיך אתה ממשיך אותו פה? כלום, כמו כל בעיה שמישהו אומר אני לא יודע אם יש פתרון ועדיין רע לי. זה אותו מסלול, זה אותו מסלול. אוקיי, כמה אתה רוצה להיפטר מזה? אתה בטוח שרע לך? כן. אתה רוצה להיפטר מזה בכל מחיר? כן. כל מחיר? כן, אין בעיה. אז בוא נתחיל להטיל לי ספק בדברים. אז הוא יגיד לי, לא, אני לא מוכן להטיל ספק. למה לא מוכן להטיל ספק? כי אני מפחד שיקרה לי דבר רע. אז אתה לא מוכן בכל מחיר. אתה מבין שאם לא תהיה, אתה מבין שאם אתה לא תאמין לזה ולזה, לא תהיה לך את הבעיה הזאת? כן. אתה לא מוכן להטיל ספק? לא, למה אתה לא מוכן להטיל ספק? אתה לא מוכן לשלם מחיר. זאת אומרת שאתה לא בלב שלם רוצה להיפטר מהבעיה הזאת, כי אם היה בלב שלם, היית כבר מוכן להטיל ספק. אם אתה לא מוכן להטיל ספק, סימן שגם לא כל כך רע לך, סימן שזה לא מציק יותר מדי, נכון? אתה מוכן להודות בזה? זה מתאים לו עדיין. אבל לא כל כך, נכון? אבל מה שאתה עושה, אתה כאילו שובר לו את הנחת יסוד שלו, איך זה פתר לו? אז מה אתה רוצה? באופן מוחלט לא לחשוב על זה? מה אתה רוצה? באופן מוחלט לא לחשוב את המחשבה הזאת? לא נראה לי שמישהו יגיד לו, פה נמצא איתך. מה? אתה רוצה שהיא לא תופיע באופן מוחלט או באופן יחסי? באופן מוחלט יש רק דרך אחת, אם לא יהיה אפשרות לחשוב את המחשבה. הוא אומר, אני רוצה שלא יהיה לי אפשרות לחשוב מחשבה כזאת. אוקיי, אתה צריך להפסיק לחשוב. כל מה שיש לך מחשבות, יש אפשרות שאתה תופיע מחשבה, או לשלוט במחשבות של עצמך. אז איך אתה תגיד לו? לא, זה... אם הוא יגיד, אני רוצה באופן מוחלט, שלא תהיה אפשרות תיאורטית, שאפילו בחלום הלילה, כשיסממו אותי, שאני אחשוב את זה. צריך להפסיק את המחשבות. או שתמצא דרך לשלוט בהם, בוא נחקור, מה זה מחשבות, איך שולטים בהם. אם הוא יגיד, אני רוצה את זה ואת זה, אני אגיד לו, אתה חושב שיש אפשרות? לא נגיד לו, אתה חושב שיש אפשרות? גם שום בן אדם לא יגיד, אני רוצה שלא תהיה את האפשרות, אני לא רוצה לחשוב, הוא לא יגיד, אני לא רוצה את האפשרות, נכון? אז באופן יחסי, בן אדם רגיל, אומרים לו, תקשיב, עכשיו, הסיבה שאתה חושב את זה, זה כי אתה לא נצמד לאמת, זה מחשבה שקרית,
אם אתה תצמד לאמת בכל תחומי החיים, ואפשר להביא לו מלא דוגמאות שהוא לא נצמד לאמת, תרגיל את המוח שלך לחשוב את האמת ותראה שאתה לא חושב את זה. זה מה שעובד אצל כולם.